עכשיו לפרשת יאיר נתניהו וההקלטות. מיד שיחה עם העיתונאי דוד ורטיים, שחושף היום כמה כסף שילמה חברת החדשות על הקלטת, והמסע ומתן הארוך שנועל על מחירתה גם עם כלי תקשורת אחרים. שלשום חשפנו כאן כי מי שהקליט את יאיר נתניהו וחבריו הוא רש, תושב מרכז הארץ, חוקר פרטי ובעל משרד לחקירות פרטיות. תיעוד עיסוקו של רש ברשומות של מדינת ישראל הוא חד משמעי. בנובמבר 2010 מקבל רש רישיון כחוקר פרטי, ובאוגוסט 2016 מתפרסם שמו ברשומות כמי שביקש רישיון למשרד לחקירות פרטיות. כפי שראינו כאן, שמו של רש מופיע במאגר החוקרים הפרטיים, כפי שהוא מתפרסם באתר משרד המשפטים. לרש יש משרד חקירות במרכז הארץ. הנה שמו ומספר הטלפון שלו. זה אותו מספר דרכו תקשר רש עם עיתונאים בימים האחרונים. יש את שם המשרד, שירותי מידע וחקירות. לרש ולמשרד החקירות שלו היה גם עמוד פייסבוק, שמשום מה נעלם מהרשת בימים האחרונים. אפשר למצוא בתוצאות החיפוש, אבל העמוד הורד מהאוויר. מדוע מחק רש את עמוד הפייסבוק שלו, שמעיד על פעילותו כחוקר פרטי? אנחנו לא יודעים. גורם בכיר בענף החקירות הפרטיות אומר לנו היום, רש הוא דמות מוכרת בענף. לא ידענו, שהוא עסק במעון ראש הממשלה. חשיפת שמו ותמונתו הדהימה אותנו. יכול להיות שהעבודה שם הייתה רק עניין של פרנסה, והיא אינה קשורה לעובדה שיש לו רישיון של חוקר פרטי. אם פעל כחוקר פרטי במקביל, זה לא תקין. פנינו היום לעורכי דינו של רש. הנה מה שנמסר לנו. מרשי לא היה ואיננו בעל משרד חקירות. בזמן עבודתו במעון ראש הממשלה לא עסק מרשי כחוקר פרטי. גם כיום מרשי אינו משמש כחוקר פרטי. זאת התגובה. את התיעוד החשוף ברשת ראינו כולנו. סערת ההקלטות עולה היום גם בישיבת הממשלה. ראש הממשלה נתניהו אומר, מדובר בחציית קווים אדומים בנושא ההבטחה, ולא פחות בחציית קווים מבחינה תקשורתית, שמשלמים למישהו 60 אלף שח, ראוי שגורמי אכיפת החוק יבדקו את המצב הקיים. השרה מירי רגב אומרת, כולנו פה מאוימים ונסחטים. אנחנו עסקים שחובטים בנו, אי אפשר להסתובב בלי שיקליטו אותך. זה שפל המדרגה של האתיקה התקשורתית, זה הזוי. אני לא רוצה מאבטחים, אתה הופך ללקוח שבוי. לא ייתכן שלא נוכל לחיות בביטחון עם המאבטחים והנהגים. צריך להקים ועדת חקירה, כך השרה רגב. הערב פונה השר אורי אריאל במכתב לראש הממשלה כממונה על ועדת השרים לשבק בדרישה לחקור את הקלטות בנו של ראש הממשלה. השר אריאל מאיים כי אם לא תיפתח חקירה הוא יוותר על שירותי ההבטחה של השבק.